יש תפיסה מוטעית נפוצה שאם אתם מארגנים את הדברים שלכם בקפידה, שומרים על הידיים נקיות, או מתכננים את סוף השבוע עד לפרט האחרון, אולי יש לכם OCD. למעשה, OCD, שמשמעו הפרעה כפייתית טורדנית, היא מצב פסיכיאטרי רציני, שהרבה פעמים לא מובן על ידי החברה וגם על ידי מומחי בריאות נפש. אז בואו נתחיל על ידי הפרחת כמה מיתוסים. מיתוס מספר 1. התנהגות חוזרת או טקסית היא שם נרדף ל-OCD. כמו שהשם מציע, להפרעה טורדנית כפייתית יש שני פנים. המחשבה החודרנית, דימויים או דחפים שידועים כאובססיות, והטרדות ההתנהגותיות שאנשים נוקטים בהם כדי להקל על החרדה שהאובססיות גורמות. סוג הפעולות שאנשים הרבה פעמים מקשרים ל-OCD, כמו רחיצת ידיים מוגזמת, או בדיקת דברים שוב ושוב, אולי יכולות להיות דוגמאות לנטיות כפייתיות אובססיביות שרבים מאיתנו מפגינים מדי פעם. אבל ההפרעה עצמה היא הרבה יותר נדירה, ויכולה להיות די משתקת. לאנשים שמושפעים יש מעט שליטה אם בכלל על המחשבות הכפייתיות שלהם וההתנהגויות הכפייתיות, שנוטות לצרוך הרבה זמן ולהפריע בעבודתם, בבית הספר או בחיים החברתיים, עד לנקודה של גרימת לחץ משמעותי. סט זה של קריטריוני אבחון הוא מה שמפריד אנשים שסובלים מ-OCD. מאלה שאולי פשוט קצת יותר קפדנים או יותר אובססיביים לניקיון מהרגיל. מיתוס שני, הסימפטום העיקרי של OCD היא רחיצת ידיים מוגזמת. למרות שרחיצת ידיים היא התמונה הכי נפוצה של OCD בתרבות הפופולרית, אובססיות וכפייתיות יכולה ללבוש צורות שונות רבות. אובססיה יכולה להתגשם כפחדים מהדבקה ומחלה, דאגות לפגיעה באחרים, או חשיבה מוגברת על מספרים, תבניות, מורל או זהות מינית. וכפייתיות יכולה לנוע מניקיון מוגבר או בדיקות מרובות, לארגון מוגזם של עצמים, או ללכת בתבניות קבועות מראש. מיתוס שלישי. אנשים עם OCD לא מבינים שהם פועלים בצורה לא הגיונית. הרבה אנשים עם OCD למעשה מבינים את היחס בין האובססיות והכפייתיות שלהם היטב. בהיותם לא מסוגלים להימנע מהמחשבות והפעולות האלו, למרות שהם מודעים לחוסר ההיגיון שלהם, זה חלק מהסיבה לעובדה ש-OCD כל כך מטריד. הסובלים מ-OCD מדווחים על הרגשת שיגעון, על הרגשת חרדה בהתבסס על מחשבות לא הגיוניות, ולמצוא את זה קשה לשלוט על התגובות שלהם. אז מה בדיוק גורם ל-OCD? התשובה המתסכלת היא שאנחנו לא ממש יודעים. עם זאת, יש לנו כמה רמזים חשובים. OCD נחשבת הפרעה נוירוביולוגית. במילים אחרות, חוקרים מציעים שמוחות הסובלים מ-OCD למעשה מכוותים להתנהג בדרך מסוימת. חוקרים ריכזו 3 אזורים במוח שמעורבים באופן משתנה בהתנהגות חברתית ותכנון קוגניטיבי מורכב, תנועות רצוניות ותגובות רגשיות והנאתיות. הפיסה הנוספת של הפאזל היא ש-OCD מקושר לרמות נמוכות של סרוטונין, נוירוטרנסמיטר שמקשר בין מבנה המוח ועוזר לנטר פעילויות חיוניות כמו מצב הרוח שלנו, אגרסיה, שליטה בדחפים, שינה, תיאבון, טמפרטורות גוף וכאב. אבל האם סרוטונין ופעילות באזורי המוח האלו המקורות ל-OCD או תסמינים של סיבות ביסוד הסיבה של ההפרעה? אנחנו כנראה לא נדע עד שתהיה לנו הבנה הרבה יותר אינטימית של המוח. החדשות הטובות הן שיש טיפולים אפקטיביים ל-OCD, כולל תרופות שמגבירות את רמות הסרוטונין במוח, על ידי הגבלת הקליטה מחדש על ידי תאי המוח. תרפיה התנהגותית מפחיתה באיטיות את הרגישות לחרדות שלהם, ובמקרים מסוימים, תרפיית חשמל או ניתוח, כשההפרעה לא מגיבה לצורות אחרות של טיפול. ידיעה שהמוח שלכם משקר לכם, בעודכם חסרי יכולת להתנגד לפקודות שלו, יכולה להיות מייסרת. אך עם ידע והבנה מגיע הכוח לחפש עזרה, ומחקרי מוח עתידיים יכולים לספק לבסוף את התשובות אותן אנחנו מחפשים. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.